היום באוגוסט הקרוב הבא עלינו לטובה, צריכים להחליט האם אנחנו מעריכים אותו, האם אנחנו מבטלים אותו, האם אנחנו משנים אותו. צריכים לדעת שחוק טל אשר מדבר גם על שירות לאומי או שירות ציבורי או שירות אזרחי בקהילה, יהיה גם לגבי מיעוט אחר, והוא המיעוט הערבי בישראל אשר בדרך הטבע אינו מתגייס לצה"ל אלא אם כן הוא רוצה לעשות זאת, שכן איננו רוצים להכניסו לקונפליקט בין מחויבותו למדינתו לבין הרגשתו והסכמתו עם עמו. כאשר יש קונפליקט בין עם ומדינה, הדברים הם לא פשוטים. אנחנו נתרכז, ידידותיי וידידיי, תלמידיי היקרים, זה נחמד מאוד, אתם הרבה יותר טובים מחברי הכנסת, אני מוכרח לומר. שיש כאן שיקולים בעד ונגד, שאני רוצה שלאחר מכן לשמוע מספר אנשים מכם. יש לחתור למשל בעד, יש לחתור להסכמה בהסכמה ולהסדר בהסכמה ולא בכפייה. כפיית הסדר תביא לעימות וקרע. יש לעודד תהליך של השתלבות בחברה הישראלית המתרחשים בחברה החרדית, ואני מוכרח לומר שמאז חוק טל האחרון יש בקריית אונו היום אוניברסיטה לחרדים ש4,000 מהם בכל שנה מקבלים הסמכה כעורכי דין, כרואי חשבון, כמנהלי חשבונות, ומצטרפים לחוויה הישראלית במובן כניסתם לעבודה. החוק מעודד יציאת חרדים לעבודה. ניתן לערוך תיקונים בחוק, אין צורך להחליפו. צה"ל ממילא אינו ערוך לקליטת אלפי חיילים חרדים על כל המשאבים המשמשים בכך. ונגד יש נימוקים. חוק לא חוקתי, שכן הוא פוגע בערך השוויון ובשוויון בנשיאת הנטל. למה לימוד תורה מצדיק פטור ולימודים לתואר לא? החוק מעניק פטור גורף לאוכלוסייה גדולה מאוד. החוק נותן לגיטימציה להשתמטות מצה"ל. צה"ל הוא צבא העם, לא צבא חצי העם. פגיעה בסולידריות החברתית. במחתרות ובמלחמות ישראל לחמו יחד. וכאן בירושלים כילד במלחמת השחרור אני זוכר את כל החרדים אוחזים בנשק ומתמודדים להגנתה של ירושלים בזמן המצור. ומה נשתנה פתאום? האם אז הם יכלו להילחם והיום לא? אנחנו ננסה היום כאן בשיעור אזרחות שאנחנו מקיימים הבוקר לראות איך אתם הייתם מתייחסים לחוק טל, להמשכו, לצורך בהמשכו, לצורך בביטולו, לצורך בשינויו. ולכן אני אתן אפשרות לאחדים מכם להביע את דעתם, ולאחר שאנחנו נשמע, נתנגד או נשתכנע, נגבש עמדה בעצמנו אם לא הייתה לנו עמדה קודם לכן, גם נערוך הצבעה, לבוא ולראות כיצד הפורום הזה, אומנם לא 120 אלא כ-340 או 350 איש, אנשים נמצאים בצבא, אנשים הנמצאים בכיתות העומדות להתגייס לצבא, ערבים הנמצאים איתנו כאן בתוך המערכת של החוויה הישראלית ושנושא זה מתייחס גם אליהם, מה שותפותם באותו נושא של מסע ההתנדבות הציבורי שהם מחויבים כלפי קהילותיהם, אם בכלל. כל הנושאים האלה יבואו לידי גיבוש בהצבעתכם לאחר שנשמע אחדים מהחברים הנמצאים כאן באולם והמבקשים להביע את דעתם. אני דני, אני מחיפה בלובק. אהלן דני. בכיתה י', ולדעתי חוק טל הוא חוק לא לגיטימי, ולמרות שכל העם צריך להתגייס, ולמרות שצה"ל לא יכול לקבל כל כך הרבה חרדים בבת אחת, יש לשלב אותם בצורה הדרגתית, ובגלל, שוב, כל הדעות שנגד, שזה חוק לא חוקתי, אם הם מקבלים שירותים מהמדינה כמו בריאות, כמו רווחה, הם גם אמורים לשאת בנטל, שזה הנטל הביטחוני שיש לנו, בגלל שכננו. ולדעתי הוא לא לגיטימי בכלל. שמי חגי, אני בעד החוק, כי גם אם החבר'ה האלה שבאמת לא יבואו בלי החוק הזה, גם החלק הקטן שמגיע עם החוק הזה, הוא לא יבוא. כי זה חבר'ה שמגיעים מעולם שהוא כל כך רחוק לצבא, כל כך רחוק מהמקומות האלה, ובלי החוק הזה גם קצת שיש להם להתקרב לעולם הזה, להתקרב לסיפור הזה, הם פשוט לא יבואו, וסתם חבל. שלום, אני חנין אסמאעיל מכפר נחף ליד כרמל בגליל.
אני אומרת, בגלל שהחוק טל גם מתייחס אלינו, אנחנו ערבים, אני בעד החוק הזה. אנחנו חייבים לשרת בצבא ובשירות כדי בשירות האזרחי. כן. כי אם תאמרי שירות לאומי, יחסו עלייך שירות אזרחי. כן, בשירות האזרחי, אבל אם אנחנו מקבלים את כל הזכויות שלנו, אנחנו נשרת. אבל בו המדינה מפליאה בין המיעוט הערבי לבין המיעוט היהודי. ואם אני מקבלת את הזכויות שלי, אז אני אשרת, ואין לי בעיה. זהו. תודה רבה. בבקשה. שמי טל, אני נציג מועצת הנוער העירונית בפתח תקווה. אני נגד החוק, אני חושב שהחרדים מקבלים פה הרבה זכויות, והחוק הזה בא לתת להם עוד זכויות שאני בתור חילוני שכן ישרת בצבא לא אקבל. אז לדעתי זה לא הוגן מבחינת הממשלה כן לתת להם נגיד שכר לימוד, שהם לא יצטרכו לשלם אותו, ואני אחרי הצבא כן אצטרך לשלם וכן אצטרך ללכת לעבוד בזמן שאני לומד כדי לממן לעצמי את הלימודים. בנוסף, חלק מהחרדים בכל מקרה כן לומדים תורה, ואני לא אומר שזה לא בסדר, אבל אם אחרי גיל 22 מחליט שהוא מעדיף להמשיך ללמוד, ואז הוא לא יצא וישתלב בשוק העבודה, נגיד בתור עורך דין או רופא, אז אני לא אקבל מזה כלום, והמדינה עצמה לא תקבל מזה כלום. אני לא מבין למה מגיעה לו הפריבילגיה הזאת. לא, חוק טל אומר שאם אתה ב-22 רוצה לפרוש מהיותך תלמיד מן המניין בישיבה, אתה צריך קודם כל לשרת את המדינה לתקופה כזאת או אחרת, ולאחר מכן להתפנות יותר. אם אפשר לשאול אותך, בתור מה הוא ישרת את המדינה, הוא יתגייס ויהיה חייל? בבית חולים, או אם הוא רוצה הוא יכול להתגייס לצבא. נכון. היום דרך אגב, היום אפילו בשייטת יש חרדים אשר התגייסו והם משרתים את מדינת ישראל. יש כאלה, יש נחל חרדי היום. אני לא מביע את דעתי, כי כמורה אני לא רוצה להשפיע. אולי אני אומר כמה מילים אחרי שתצביעו. חוק טל הוא בהחלט חוק הנוגע לשוויון. חוק טל הוא גם נוגע לרצון לשכנע ולחיות בתוך ים של ניגודים, ים של ויכוחים, ים של גישות שונות. ואני מעמיד לפניכם כאחריות רבה את השאלה. מי הוא בעד חוק טל ומי הוא נגד? מישהו בעד, רק רגע עוד לא, מישהו בעד חוק טל, הוא בעד המשך הניסיון לבוא ולשתף פעולה ולראות איך אנחנו יוצרים מצב ותהליך שעד היום אני מוכרח לומר, התהליך התחיל, אבל ההתקדמות בו לא הייתה מי יודע מה. מי שמתנגד לחוק טל מבקש את השוויון, מבקש להביא לידי מצב, כפי שדיברו אחרים כאן, כאשר חלקם כשהוא היה בקואליציה לא בדיוק לקח את האחריות על עצמו על מנת לבטל את חוק טל. אני לא שואל את הכנסת, אני לא שואל את הממשלה, אני שואל את תלמידיי לשעה, ואני בטוח שכולכם, אחרי השיעור שאנחנו עברנו יחד, תבחרו בצורה רצינית ביותר ותצביעו. וההצבעה שאני מעמיד לכם היא מי בעד חוק טל יצביע בעד, מי נגד יצביע נגד. בדרך כלל כאשר אנחנו נמצאים במצב שבו יושב ראש הישיבה לא יודע להחליט ולהכריע האם יש יותר ירוק מאשר אדום, הוא ממנה סופרים, אנשים שיספרו. אני אומר בוודאות ובצורה חד משמעית שהרוב המוחלט בפורום זה שבו אנחנו קיימנו שיעור באזרחות, רוב החברים הצביעו נגד חוק טל. וחלומי העצום להיות מורה התמלא היום, ואני מאוד מודה לכם על כך שאפשרתם לי להיות